תמיד אמרתי לו, אתה מכיר בחורה חדשה? לך תראה את הגן של אמא שלה. הגן, הגן, זה א' ב'. הגן זה לא הכי חשוב. אה, זה הכי חשוב. איתך התחתנתי רק בגלל הגן של אמא שלך. מה פה הולך להתחתן? אבא, מה יש לך נגדה? עברה פשוטה, פרובינציאלית, אפילו בחולי לא הייתה. היא הייתה בטורקיה. טורקיה זה כמו נתניה. אין סיכוי שאני נוסעת לחתונה שלי במונית. פשוט לא רגילה לשתות. לא, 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 לא על הריפודים, אני אחזור למצד, אני לא מוכן. מסכן אבא, אחטוף עכשיו שינה שלילה ואחר כך יצטרך לעשות טסט. כשאתה מרגיש מוכן, צא לדרך. מה אתה עושה? אוסור רחוב בלאדי ביקל ותורגני. את יודעת כמה כוח התמדה ורצון צריך כדי לרוץ חצי מרתון? כמה זה 21 קילומטר? 21 קילומטר. וואו, אתה ממש מבין בזה. איפה תמציא עוד נכה 100% שיכול לרוץ כל הלילה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה לא רבור ביוב! הבטחת לי גדול, דוקטור גבע. וזה מה שתקבלי, תן לי, תן לי. כשנאמרות לך שאני רוצה גדול, תעשה גדול, אל תתפקח. זה בטח קשה להיות אתה, אה? או ככה, או ככה, אנחנו נראה על השולחן. לחפש פגמים כל הזמן. אני מחפש, זה מול העיניים. את ממש יפה, את יודעת? אני? תזדייני כבר. וואו, לגמרי, מאמי. תחשבי, זה בייבי, השילוב של שנינו יכול להיות מושלם. הגובה שלי עם האגן שלך. האגן שלי ממש לא יישאר ככה, ראית את אמא שלי. את מהשמאל? לא, מרחביה. שים חגורה וסרט. מה קורה לך?